תנועות הנוער ממשיכות למשוך עליהן מאות אלפים בכל שנה, אבל פערי המחירים ביניהן מגיעים לעשרות אחוזים, והתוצאה היא שהאוכלוסיות הפחות מבוססות מתרחקות מהתנועות האלה. הכתבה של יעל עבדי. לחלקנו זה נראה אולי כעולם הולך ונעלם, אך תנועות הנוער בישראל ממשיכות להיות פעילות מתמיד. אבל האם מה שהיה נחשב פעם לאחד מסמלי השוויון בין כל בני הנוער, הפך לבלתי מושג עבור חלק מהאוכלוסייה? בדיקת תוכנית חיסכון מגלה שבדמי החברות לתנועות השונות קיימים פערים משמעותיים. הצופים, התנועה הגדולה בישראל, שילמו עד עכשיו החניכים כמעט 800 שקלים לשנת פעילות. השנה מקביל הראשונה משרד החינוך דמי החברות, והמחיר ירד ל-680 שקלים, לא כולל פעילויות מיוחדות כמו מחנות קיץ וטיולים. אחרי התנועת הנוער העובד והלומד, גובה עד 500 שקלים בשנה. מבני עקיבא, שבה חברים 16% מהחניכים, תשלמו בעבור האח הראשון כ-290 שקלים. מהבדיקה האחרונה שערך משרד החינוך עולה שלא פחות מ-13% מהחניכים שעזבו תנועות נוער עשו זאת מסיבה כלכלית. המשרד משקיע בעקבות המלצות ועדת טרכטנברג ולפי המלצת שר החינוך משקיע 20 מיליון שקל נוספים. הוספנו סעיף מיוחד של סבסוד חניכים כ-6 מיליון שקלים שמוקדשים לסבסוד של פעילויות חניכים בפריפריה. בישראל פועלות 14 תנועות נוער מוכרות ומסובסדות שכוללות כ-3 300,000 חניכים. אבל העלייה במספר החניכים מתבטאת בעיקר בערים במרכז הארץ ובקרב אוכלוסיות חזקות יחסית. כמחצית מהחניכים בתנועות השונות מגיעים מרקע כלכלי מבוסס, שליש מהם ממעמד הביניים, ורק 19% מהחניכים ממעמד כלכלי נמוך. הדבר המרכזי מבחינתנו זה להצליח לקיים תנועת נוער שהיא לכל החברה הישראלית. הסיוע הוא גדול. אנחנו במשך השנים האחרונות מקבלים יותר ויותר מהמדינה. תמיד יש צורך בעוד, כי בסופו של דבר אנחנו עוסקים בחברה הישראלית, אז יש גם במה להשתפר. עם התשלום על הפעילויות השוטפות, רוב ההורים עוד יכולים להתמודד, אבל הבעיה מגיעה בעיקר כשצריך לשלם על טיולים ופעילויות מיוחדות. כך למשל, תשלום על מחנה קיץ יכול להגיע ליותר מ-700 שקלים, וכשהמסגרת מייצרת לחץ חברתי, קשה לוותר על הפעילויות היקרות. ההורים שידם אינה משגת יכולים וצריכים לבדוק את האפשרויות שמציעים משרד החינוך ותנועות הנוער, כדי לא להוציא כספים רבים ומיותרים. עכשיו הצצה לרשת.